הנה האמת על שיווק של כל דבר אפשרי כמעט. מוצר, שירות, משווק לצרכנים או ארגונים. היום רוב הלקוחות לא יכולים לקנות את המוצר שלכם כמו קודם. הם לא עובדים, אין להם כסף או זמן, או שהם חיים בחוסר ודאות כלכלית. משמעות הדבר שאם התבססתם על הלקוחות האלה אז אין לכם שוק, ואם אתם עושים שיווק ומכוונים עכשיו ללקוחות אחרים ומגלים שגם להם אין זמן וכוח להקשיב למסר שלכם, אז כנראה שלא תגיעו רחוק. העולם השתנה, השוק השתנה, אין דרך יפה להגיד את זה. אבל הבשורה הטובה היא שיש מה לעשות והרבה. אפשר לפתח מחדש את העסק בהתאמה לשינויים בשוק. במקום להמתין ללקוחות, אפשר להגיע אליהם. אם חנות רצפה הפכה ללא משתלמת, אפשר להפוך אותה לדיגיטלית ועוד אין סוף רעיונות. זו המומחיות שלנו, להתערב בעסק שלכם בדיוק שאתם בטוחים שהכל עבוד ולהראות לכם שיש דרך לצמוח מחדש. אם אתם זקוקים למשרד ייעוץ עסקי ושיווקי שבא לעבוד איתכם באמת, צרו קשר ויחד נניע את הגלגלים של העסק שלכם.